פרשת נוח אומרת התורה, אלה תולדות נוח, נוח איש צדיק, והיו לו שלושה בנים. באיזה גיל נולדו לו הילדים שלו? אז כתוב בפרשת בראשית שהוא ילד את הילדים שלו בגיל 500. גיל 500. מה קרה? למה נגזר עליו כזאת גזרה? עד גיל 500 חכות לילדים? אז רש"י שם אומר שכולם רואים בסדר הדורות, רואים שכולם ילדו בגיל הרבה יותר מוקדם, לא בגיל 500. למה נגזר על נוח שילד בגיל 500? בגלל שהמבול היה כשנוח היה בן 600. ובאותם תקופות, אז היום כתוב שעד גיל 20 דין שמיים לא דנים את הבן אדם עד גיל 20. אבל אז עד גיל 100 לא דנו דין שמיים. אז הקדוש ברוך הוא עשה במיוחד כדי שהבנים של נוח לא, גם אם הם יהיו רשעים, הם לא יאנשו במבול. אז הוא עשה שהם יהיו פחות מגיל 100, שהם יהיו לא יותר מ-100. וזה שהם נולדו בגיל 500 והמבול התחיל כשהם היו בני 100, אז לא דנים אותם בדין שמיים. אז יוצא ש... אז זהו, אז זו שאלה. שאלה יפה. יכול להיות שלא. יכול להיות שלא. אה? לא יודע, לפי מה שכתוב פה, לכאורה לא. אחרת תשאל, מה, איפה כולם? חשבתי את זה. בכל אופן, אבל מה שהיה נראה כדבר רע, שלא נולדו לו ילדים עד גיל 500, חיכה כל כך הרבה שנים, זה היה לטובה, כדי שהילדים האלה ינצלו במבול. לפעמים בן אדם חושב, למה זה מתעכב לי זה, למה מתעכב לי זה? הוא לא יודע שכל מה שהקדוש ברוך הוא עושה, הכל לטובה, כל העקבה לטובה. יש יהודי באשדוד, קוראים לו צבי ברקוביץ', היה צריך לחתן את הבת שלו. אין לו כסף, אז הוא עשה כמו מנהג של הרבה יהודים שנוסעים מאמריקה לזכות שם את היהודים בהכנסת כלה. אז הוא נסע להסתובב שם, אז לוקחים דרייבר, אתם יודעים מה זה דרייבר? בן אדם, נהג שלוקח אותך לכל הכתובות, כל הבתי כנסת וזה שם בחוץ לארץ. ישראלי הוא לא מכיר את הזה, אבל הדרייבר שם זה, והדרייבר מקבל אחוזים לפי כמה שיצא מהזה, הוא מקבל אחוזים. הוא סיכם עם הדרייבר, מחר 5:30 בבוקר, אתה בא, אני מתחיל מבתיקין להסתובב בכל הבתי כנסת שם בבורו פארק, בווילמסבורג, כל המקומות שם באמריקה, לאסוף כסף. הוא קם בבוקר, מחכה 5:30, הנהג לא מגיע, הדרייבר לא מגיע. מחכה 20 דקות, וכל דקה יקרה, הוא מפסיד, גומרים את התפילה, זהו, אנשים הולכים לעבודה, הוא לא יתפוס אותה. לכאורה הוא צריך לכעוס, להתעצבן וזה, אבל הוא אמר לעצמו, הכל משמיים. הכל מהשמיים. לא הגיע, לא הגיע. נכנס לבית כנסת הקרוב, התפלל, התיישב להגיד תהילים. מאין יבוא עזרי? התפלל, אמר תהילים. אחרי חצי שעה שהוא אומר תהילים, ניגש אליו מישהו דופק לו על הגב, אומר לו, תשמע, אני מבין שהגעת לפה בשביל לאסוף כסף, אתה לא נראה לי מקומי, כן? אתה הגעת מישראל לאסוף כסף וזה, קח 500 דולר שיהיה לך. טוב, תודה רבה. אחרי זה, הוא ממשיך להגיד תהילים, אחרי זה הוא ניגש אליו, הוא אומר, תשמע, יש לי היום איזה... אני צריך היום ישועה גדולה. יש לי איזה בעיה, אני צריך ישועה גדולה. אני מבקש ממך, תתפלל, תתפלל עליי, נתן לו את השם שלו, תתפלל עליי שיהיה לי ישועה גדולה היום. ואני אתקשר לך במשך היום לדווח לך מה היה זה. טוב? אחרי כמה שעות, הוא מתקשר אליו, אומר לו, איפה אתה? אומר לו, אני עדיין בבית כנסת, אומר תהילים. אומר לו, תשמע, הייתה לי ישועה גדולה מאוד, אני בא אליך עוד שעה. טוב, חכה, הוא מגיע אחרי שעה, נותן לו, מספר לו שהיה לו משפט. לא יודע מה, בעסקים וזה, משפט קשה מאוד. הוא בא לבית משפט, והוא רואה שהעורך דין לא הגיע. עכשיו לבוא, בלי עורך דין, עם עורך דין, הוא חשב שהעורך דין יצליח אולי לעשות עוד דיון, לבקש שיהיה עוד דיון, ובדיון הבא להגיע לאיזה פשרה, משהו זה. עכשיו אין לו גם עורך דין. להיכנס למשפט בלי עורך דין זה סוג של זלזול, כאילו, אני מסתדר בלי עורך דין. זה זלזול, רק זה לבד יכול, השופטים יסתכלו עליו בעין רעה. אבל אין ברירה, הוא נכנס לדיון. והשופט שואל אותו, מה יש לך לומר? אז הוא אמר לו מה שהוא ענה לו. השופט אומר לו, תשמע, אם אתה הגעת בלי עורך דין,
סימן שאתה כל כך בטוח בצדקתך, אני מאמין לך, מקבל אותך, זיכר אותו ב-100%. קיצור, הוא מספר להו, הוא אומר לו, אז בזכות התהילים שלך, העורך דין התקשר והתנצל שכבר 40 שנה הוא בעבודה שלו בעורך דין, ואף פעם לא קרה לו דבר כזה, הוא לא יודע, היה לו תרדמה עמוקה, והוא לא התעורר בזמן. הוא מתנצל וזה, אז הוא מספר לו מה שהיה, הוא אומר לו, תשמע, או שהשופט השתגע, או שאתה מספר לי סיפורי בדים. זה לא ייתכן כזה דבר ששופט יגיד שבגלל שלא הגיע עורך דין, סימן שאתה אמיתי, הוא סומך עליך, מה? זה לא הגיוני. אמר לו, אני אשלח לך את הפרוטוקול. קיצור, ואז הבן אדם מוציא מעטפה, $5,000, אומר לו, זה הייתי צריך לשלם לעורך דין שלא הגיע, ומגיע לך, נתן לו עוד $5,000. עד היהודי הזה שאמרתי, יודעים? מה? ואז אומר לו, טוב, בשמה באמת הגעת לאסוף כסף? בשמה הגעת לאסוף כסף? אז הוא אומר לו, הגעתי בשביל צריך לחתן את הבת שלי. שאל אותו מתי החתונה, איפה? וזה, ביום החתונה הוא שלח שליח עם עוד מעטפה לחתונה. והדרייבר התקשר והתנצל שגם כן לא קרה לו כזה דבר אף פעם, הוא לא התעורר וזה. ומחר אני עושה לך סיבוב בחינם, בלי אחוזים. אז מה יוצא? היה נראה לו רע שההוא התעכב, לא הגיע, איחר, לא הגיע לדרייבר, לא הגיע, נראה כל זה. וההוא העורך דין שלו נרדם, והוא נראה לו מי יודע מה. הכל הכל לטובה, רק צריך להאמין. וכשבן אדם, כתוב ש... איך כתוב שמה? כוס ישועות אקרא, כוס ישועות אשא, ובשם השם אקרא. אז הוא אומר, מי שיש לו חס ושלום, כוס ישועות, כוס זה גימטריה 86. כוס זה גימטריה 86. 86 זה גימטריה אלוקים. אלוקים זה גימטריה 86, כן? אז כוס זה מרמז גם כן למידת הדין. אז כשבן אדם יש לו, הוא רואה דינים, רואה מצבים לא טובים, אז שיגיד שהכל מה דאביד רחמנא לטב אביד, יגיד שזה ישועות, מה שנראה לו דינים, יגיד זה בטח לטובה, זה יהיה מזה ישועה. כוס, שזה מידת הדין, גימטריה אלוקים, ישועות, עשה, זה יצא מזה ישועות, זה יהיה לטובה, הכל מה דאביד רחמנא לטב אביד. ואז הוא בשם השם יקרא, שם זה הוויה, שם הוויה, זה מידת הרחמים, אז הוא יראה באמת רחמים. כשבן אדם אומר שהכל לטובה, זה מתהפך לו שבאמת הוא יראה את הטובה. את האלוקים יתהלך נוח. נוח, כשהוא ראה מידת הדין, אלוקים, שזה מידת הדין, כשהוא ראה זה, התהלך נוח בתמימות, אמר, אני לא מערער אחרי הקדוש ברוך הוא, זה בטח לטובה, זה בטח לטובה. וככה זה מתהפך לטובה. כתוב, את האלוקים התהלך נוח, אז בעל התורים אומר, סופי תיבות חכם. האלוקים התהלך נוח, סופי תיבות חכם. האותיות האחרונות זה חכם. זה בא להגיד, שגם בן אדם הוא חכם, וזה, כשנוגע עם הקדוש ברוך הוא, תתהלך איתו בתמימות. עם הקדוש ברוך הוא צריך להתהלך בתמימות. מה שהוא עושה, לא לערער אחרי מידותיו, למה עשה לי ככה, למה ככה, תדע שהכל לטובה. הגמרא מספרת ששלמה המלך ראה את מלאך המוות עצוב, שאל אותו מה אתה עצוב, אמר לו, הנה אתה רואה את שתי עבדים שלך, אני צריך לקחת להם את הנשמה שלהם, ואני לא מצליח, לכן אני עצוב. ככה, דיבר עם השדים, שלמה אומר, דיבר עם השדים, שיקחו אותם מהר מהר לעיר שלא היו מתים בה, לעיר לוז. למחרת, הוא רואה את מלאך המוות שמח. אמרנו, מה אתה שמח? אמרנו, תודה רבה לך. הם היו צריכים למות, למה לא יכלתי להמית אותם אתמול? כי נגזר עליהם למות בפתח של העיר ההיא, לא בתוך העיר, בעיר ההיא לא מתים, אבל בשער העיר, שם היה צריך למות, ואתה הבאת לי אותם לשם, אז תודה רבה לך. אמר שלמה המלך, רגליו של בן אדם, רגלוי דברנש, אינון ערבין ליה, לאתר דמית ביי, תמן
משלחין יתה. הרגליים של הבן אדם הם הערבים שלו, הם מוליכים אותו לאן שהוא צריך להגיע. הם היו צריכים להגיע לשם, אז הם הגיעו לשם. אז יש פה שתי שאלות בסיפור הזה. א', למה מלאך המוות הגיע למחרת? מילא ביום הראשון הוא הגיע, הוא רוצה להרוג אותם, הוא עצור, אז הוא בא לשלמה המלך להראות שהוא עצור. למחרת, מה יש לו לבוא? בשביל מה הוא בא? זהו, הוא כבר לקח אותם וזהו, הוא שמח, שילך. מה הוא בא עוד פעם לשלמה המלך, מראה לו שמח? ושאלה שנייה, למה שלמה המלך אמר שהרגליים שלהם הובילו אותם? זה לא הרגליים שלהם. השדים לקחו אותם משם, הם לא הלכו מעצמם. שלמה המלך אמר לשדים, תיקחו אותם משם. אז למה זה הרגליים שלהם? התשובה היא, השאלה אחת מתרצת את השנייה. המלך המוות, בשביל מה הוא בא? הוא בא לעצבן את שלמה המלך, לשבור אותו, לעשות לו משבר, לתת לו הרגשה רעה, ולהגיד לו, אתה יודע איך הם מתו? אתה גרמת להם. תרגיש דפוק, אתה גרמת להם למות, אתה שלחת אותם לשם, ודווקא שם הם מתו. זה אתה עשית את זה, זה בגללך. תרגיש מצפון. אמר לו שלמה המלך, לא. רגליו של בן אדם ערבים לו, זה לא אני. הקדוש ברוך הוא סיבב את זה ככה. אבל גם אם לא הייתי שלח את השדים, אז הם בעצמם היו הולכים, הרגליים שלהם היו מפעילים אותם משם. אל תחשוב שזה אני, הכל מן השמיים, הכל מסתובב משמיים. ככה הקדוש ברוך הוא סיבב את זה, אני הרי לא התכוונתי לרע, התכוונתי להציל אותם. אז אל תיתן לי עכשיו מצפונים, זה הכל, כל מה שנגזר לבן אדם זה הכל משמיים. לחיות באמונה פשוטה. יצחק אבינו גם חיכה 20 שנה לילדים, התחתן בגיל 40, ילד אותם בגיל 20. לכאורה, מסכן, התעכב לו 20 שנה. אבל מה האמת? הרי כתוב שאברהם אבינו ברית בין הבתרים אמר לקדוש ברוך הוא, 400 שנה, 400 שנה הילדים שלך יסבלו. באמת כמה הם היו במצרים? רק 210. אז איפה זה 400? אז כתוב שמלידת יצחק התחילה 400 שנה. עכשיו, היה מהתחלה, לא השתעבדו בהם. הם היו במצרים, אבל עוד לא היה שיעבוד. ממתי התחיל השיעבוד? ממתי שהשבטים מתו, בימת יוסף וכל אחיו וכל הדור ההוא, ומאז התחיל השיעבוד. מי מת אחרון? שבט לוי. אז יוצא שאם השבטים, אם יצחק אבינו היה יולד את יעקב מיד אחרי החתונה, ולא מחכה 20 שנה, אז יעקב היה יולד את הילדים שלו, והילדים שלו היו מתים 20 שנה קודם, הכל היה 20 שנה קודם. השיעבוד היה מתחיל 20 שנה קודם. אז שווה ליצחק אבינו לחכות 20 שנה לילדים, כדי שבסוף השיעבוד יתחיל 20 שנה יותר מאוחר. אז זה נראה רע, מחכה 20 שנה, אבל זה לא רע, זה לטובה. אנחנו לא יודעים, הבן אדם יש לו עיניים קצרות, הוא לא רואה. קצר רואי, בן אדם הוא קצר רואי, הוא לא יודע מה זה, הוא רואה מה שעכשיו, הוא לא יודע שהכל לטובה. אותו דבר, רחל התפללה אחרי שנולד לה את יוסף, התפללה שיוולד לה, יוסף השם לי בן אחר. ומתי הוא נולד? רק כשהגיעו לארץ, אז הוא נולד. למה הוא לא נולד קודם? לכאורה זה רע, אבל התשובה היא לא. למה הוא לא נולד קודם? אם הוא היה נולד קודם, אז בפגישה של יעקב ועשיו, כולם השתחוו לעשיו, הוא גם היה משתחווה. אבל הקדוש ברוך הוא לא רוצה שישתחווה. למה? כי בית המקדש אמור להיות בחלקו. מי שמשתחווה לעשיו, בית המקדש לא יכול להיות בחלקו. אז בכוונה יתעכב הלידה שלו עד שנכנסים לארץ, כדי שלא יפגוש את עשיו, שלא יצטרך להשתחוות לו, ואז הוא יזכה שבית המקדש יהיה בחלקו. עוד פעם, עיכוב, זה נראה לא טוב. לא, זה לטובה, הכל לטובה. רק צריך לחיות את זה. ודבר אחרון, כתוב בפרשת השבוע, שהיונה חזרה עם עלי זית בפה שלה, והנה עלי זית טרף בפיה. מה זה טרף? אז יש שתי פירושים ברש"י. פירוש אחד טרף, לשון טרף, חטף. הוא טרף את זה. פירוש שני אומר רש"י מלשון טרף נתן לירעיו. טרף זה מזון. מלשון מזון. אז רש"י אומר שתי פירושים. שואלים, למה הגיע לפירוש של חטף? למה אמרת הפירוש הזה? כתוב ככה, שהיונה אמרה, למה הביאה עלי זית? היא אמרה, עדיף לי. שיהיו מזונותיי מרורים כמו זית מידיו של הקדוש ברוך הוא, ולא מתוקים כדבש מידיו של בשר ודם. אני לא רוצה שבשר ודם ייתן לי אור, אני רוצה מהידיים של הקדוש ברוך הוא ישירות, לא רוצה מבשר ודם. עדיף לי אפילו מזונות כאלה. בעצם היונה זה משל לעם ישראל. כנסת ישראל נמשלה ליונה. אז גם אנחנו לפעמים, אנשים שואלים, למה הפרנסה כל כך קשה?
מזונותיי מרורים כמו זית. למה הפרנסה הולכת בקושי? התשובה היא הפירוש הראשון של המילה טרף. בגלל שאתה טורף. אתה חושב, אני מביא את הפרנסה, משתולל, וזה, רעת, משתגע בשביל הפרנסה. אתה משתגע בשביל הפרנסה, לכן זה קשה לך. אבל אם זה יהיה, אם אתה תאמין שזה הכל מהקדוש ברוך הוא ותתאמץ פחות, אז תשתגע פחות, אז זה כבר לא יהיה, זה כבר לא יהיה כל כך מר, זה לא יהיה כל כך קשה. צריכים לעשות השתדלות, אבל ברוגע. לא לחטוף, לא להשתגע. למי יש יותר שכל, לבהמות או לחיות? למי יש יותר שכל, לבהמות או לחיות? לחיות יש יותר שכל. איפה רואים? כתוב בגמרא שבבריאת העולם, בעלי החיים נבראו בדעתם. בדעתם נבראו. מה הכוונה בדעתם? כי ביכול לפני שהקדוש ברוך הוא ברא אותם, הוא שאל אותם איך הם רוצים שהם יהיו. איך הם רוצים שהם יהיו? הבהמות בחרו שמי יזון אותם? האדם. בן אדם יש כבשים וזה, והוא דואג להם לאוכל. אבל החיות, הבן אדם לא דואג להם, הן טורפות לבד, הן מסתדרות לבד. החיות ביקשו, אנחנו רוצים לקבל ישר מהקדוש ברוך הוא. הבהמות רוצים שיהיה מי שייתן להם לאכול, רוצים איזה בן אדם שיזון אותם. אז למי יש יותר שכל? לחיות, שהם רצו ישירות מהקדוש ברוך הוא, בלי מגע יד אדם באמצע. לכן בטבע, האריה נשך את נוח. למה הוא נשך את נוח? הוא התעצבן. הרי אני ביקשתי לקבל מזונות מהקדוש ברוך הוא, ופה בטבע מגיע איזה בן אדם, והוא מביא את האוכל. אני רוצה אוכל ישר מהקדוש ברוך הוא. הוא כעס על הדבר הזה שבן אדם עכשיו זן אותו, ולא ישירות מהקדוש ברוך הוא. אנחנו צריכים שיהיה לנו שכל, שלא נהיה כמו הבהמות. לא לחשוב שזה מביא את הפרנסה, אני אתחנף להוא, אני אעשה זה, אני... לא, הפרנסה מגיעה, אני צועק על ההוא, למה לא הבאת לי, למה לא עשית לי, למה זה, תעלה לי את המשכורת, תעלה לי את המשכורת, תגיד ב-18. לא, לא, לא למנכ״ל. ככה צריך בן אדם לחיות, ככה זה. שנזכה לחיות באמונה שלמה ותמימה. אמן.